אני רוצה להגיד לכם עוד משהו, וזה משהו שאני חייב להגיד אותו. הכדורגל הישראלי לא אלים. זה חרטוט. מי שרואה כדורגל עולמי, ורואה למשל קטטות אוהדים, ומה קורה במגרשים, כל הפיקציה הזאת שיצרו פה כאילו הכדורגל הישראלי הוא איזה אירוע מאוד אלים. אני הולך להמון משחקים, חברים שהולכים להמון משחקים, יש בעיות, תאמין לי, חניות וכאלה פי 100 יותר חמורות. היה פה אירוע, אירוע של טמטום, לא של אלימות, סליחה שאני אומר לך, האירוע אתמול לא אלים. לא הרביצו שם לאנשים, לא תקפו אף אחד, אירוע של טמטום, צריכים לקבל קנסות מי שנכנס, צריכים לטפל בזה, אבל הניסיון למתג את זה מיד, היום שמעתי את תאוד אולמרט אומר, צריך להוריד את ביתר ליגה, אוקיי? וכשאומרים לו על קבוצות אחרות, הוא אומר, לא, בקבוצות אחרות זה ספורטיבי. פה זה נציגים של השלטון, זה אוהדים של השלטון, של הימין. נשבע לך, תשמע, תקשיב לרעיון שלו היום. הוא אומר, בגלל זה, זה הרוח, צריך להוריד אותם ליגה. תקשיב, אנשים התחרפנו פה. לא, זה לא. לא, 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 לא. It's the one and only Digo Double G. Snoop Dogg. לא, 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 לא. You know what happened with the D.O.